אתה לוחץ עכשיו ואז הוא מתחיל להקליט. לחצתי. כן, כן, מופיע ריקורדינג. מצוין. אז אנחנו מתחילים. אלישבע, יש לי שאלה. כשגומרים את הפגישה, צריך ללחוץ כדי לסיים את הריקורדינג? אני מניחה שכן. אוקיי, תהנו מהשיעור. טוב. טוב, הסיכום הוא, יש טוב. נוכחים יאיר, אנה ואני, ואתה כמובן. ואנחנו עכשיו ברקורדינג. וגם אנה, נכון? כן. ובלה ישנה? בלה איננה. עוד לא. ובכן, אנחנו מתחילים. אחרי שלחצת על הרקורדינג, היום זהו השיעור 84, 10 במרץ 2021, פגישות 82 ו-83 עוד לא הועלו ליוטיוב. הפגישה מספר 82 לא הקלטנו, אז לא נוכל להעלות אותה, אבל אנחנו מקווים להעלות היום, אחרי שנסיים את הפגישה מספר 82, והיום הפגישה מספר 83. אנחנו באמצע, או יותר נכון בהתחלת, קריאת הפרק של אברהם יהושע השל, דר מזרח אירופאי שריד. קודם עם שלמה הסתכלנו וראינו שבפסקה השנייה, בעמוד הראשון, שלמה, אולי אתה זוכר, הפסקנו באמצע המשפט. רק שנייה אחת. תכף נראה איך אני מעלה את הדבר הזה. אני מקודם העליתי אותו, ואתה ראית, ועכשיו אני צריך לחפש אותו שוב. למשתתפים שנמצאים עכשיו, יש הדפסה של ההתחלה של הפרק? רק רגע אחד. אבל זה מדי קטן, אני לא יכול לראות את זה, לקרוא את זה. כשזה עולה על המסך וזה מוגדל, אפשר לקרוא את זה. אבל כמו שזה מודפס, בלתי אפשר אז לקרוא. אנחנו נעלה את זה על המסך ונגדיל, עד כמה שאפשר. כן. עכשיו רואים את זה? האם אתם רואים את זה? לא, אני לא רואה. את לא רואה. אבל יאיר, אתה רואה את זה? לא, אני לא רואה. ושלמה, תסתכל אם בלה מחכה, ואז אתה צריך לתת לה להיכנס. לא, אף אחד לא מחכה. אבל... לא, זה מאוד מטריד אותי. אתמול זה הלך על שמן, וכל מה שאני צריך לעשות זה לשים את העמוד הזה מתחת לזום, וזה מה שאני עושה, ובכל זאת זה לא עובד, אני לא יודע למה. מה עשית בפעם שעברה? זה מה שאני עושה עכשיו. אני שם את הדף הזה שאנחנו קוראים ממנו, ועל זה אני שם את הזום, ואז הוא שואל אותי יש איזה מסך שעולה, והוא שואל אותי... מה הוא שואל? הוא שואל איזה דף אתה רוצה, ואני מראה לו. זה לא עובד, אני נורא מצטער שאני לא... כן. אין בעיה. אין לך בפייפר? רגע, שלמה, כשהוא שואל איזה דף אתה רוצה,
לא, עכשיו הוא לא שואל אותי, כי אני לא מגיע לזה. לא. רבותיי, אני ממש מצטער, אני לא... כן. רגע, פה אולי אני צריך לעשות שרים. שנייה אחת, נזכרתי במשהו, יכול להיות שכאן כן, ותרשום לך אולי את השלבים, כדי שבפעם הבאה תוכל לראות מה בא אחרי מה. הנה. עכשיו אתם רואים, אני מקווה. כן, כן. אוקיי, אז בבקשה בפסקה השנייה. רק רגע, בואי נראה אם אני בעמוד הנכון. זה העמוד הראשון. בעמוד הראשון, הפסקה השנייה... באמצע הפסקה. באמצע הפסקה, במילים שמתחילות ליטרטור. בשורה שמתחילה בליטרטור. הנה אני... תגיד, תשמע מה שאני מציע. פסקה שנייה, תספור את השורות מלמעלה של הפסקה, באיזה שורה של הפסקה. רק רגע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. השורה 14. מלמעלה. מלמעלה. היא מתחילה במילה ליטרטור, חיבת ציון, ציוניזם, יידישר סוציאליזם. כן. כן, מצאתי. טוב. אנה, את מצאת? כן, כן, הכל בסדר. מצאת ככה. מה? לא. השורה למעלה, אנה. אז שוב תתחיל לקרוא בבקשה. אני רואה זה... הנה, אני מצביע עם ליטרטור, פה ליטרטור, כן? נכון. לא לקרוא, אנחנו מתחילים לקרוא. ליטרטור, חיבת ציון, ציוניזם, יידישר סוציאליזם, das Aufstellen neue Centers des Aufbau. לא כתוב דוס. Dem Aufbau von Erz Israel und die verschiedene Bemühungen zu modernisieren das jüdische Leben und zu pappen und das gebietene לא כתוב דס, כתוב דוס, אולי. zu gebietene Bedingungen. בעצם is der bedingungen, סוף משפט. תתחיל את המשפט, רגע, כשהתחלת לקרוא, התחלת באמצע. תלך להתחלת המשפט, שהתחלת לקרוא בו. אחרי נקוד. אני מחפש את ההתחלה, זה חתיכת משפט. כן. איך נשמע? ההתחלה של המשפט היא מירוולן אויך נישט בשרייבן. אוקיי, עכשיו יש לי הקשר. מה שבמשפט הזה הארוך שקראת מן האמצע ושעוד מעט נתרגם, מה שאומר אברהם ישוע השל, זה מה הם הנושאים
שהוא לא יתאר, שהוא לא יעסוק בהם. ביניהם, כשהתחלת לקרוא מהאמצע, הוא אומר לא נעסוק בחיבת ציון, כן? עכשיו עוד פעם תקרא 2-3 מילים שקראת קודם, ונראה מהם הנושאים שהוא לא יטפל בהם. לא בציוניזם, לא בתולדות הציונות. כן, אבל תקרא כמה מילים ביידיש, אחר כך נתרגם, כן? ציוניזם, יידישר סוציאליזם, סוציאליזם יהודי, כן. das Aufstellen, לא כתוב דס, das Aufstellen neue Centres, ההקמה של מרכזים חדשים, נכון. dem Aufbau von ארץ ישראל, הבנייה של ארץ ישראל. כל אלה נושאים שאברהם יהושע אשל, כשהוא מדבר על היהודי המזרח אירופי, הוא לא יטפל. מה עוד? Und die verschiedene Bemühungen zu modernisieren das jüdische Leben und כן, הוא גם לא יעסוק בדיפרשיידנה במיונגן. במיונגן זה השתדלויות, פרשיידנה, ההשתדלויות השונות צו מודרניזירן, כדי להפוך למודרני, מה? מודרניזירן מה? das jüdische Leben, את החיים היהודיים. אז גם בזה הוא לא יעסוק. צוצופסן. לא יודע מה זה. צוצופסן, מי יכול לעזור? להתאים, כן? להתאים, כן? צוצופסן, לסגל, להתאים. להתאים מה? Es zu gebietene Bedingungen. Und zuzupassen es zu gebietene Bedingungen. זאת אומרת, הוא לא יטפל במודרניזציה של החיים היהודיים, והוא לא יטפל בצוצופסן, בהתאמה של החיים היהודיים, לגביטנה בדינגונגן. בדינגונגן תנאים שהשתנו. בכל זה הוא לא יעסוק. עכשיו אתם שמים לב, זה משפט ארוך מאוד, ויש פה 10 נושאים שאברהם יהושע אשל אומר שבמאמר הזה הוא לא יטפל בהם. אבל ברגע שהוא אומר באיזה נושאים הוא לא יטפל, הוא בינתיים מתאר כמה שהחיים היהודיים של העם היהודי במאה ה-20 השתנו והתגוונו, אבל הוא אומר, כאילו הוא אומר, אני לא יכול לטפל בכל האספקטים. כל זה אני לא אטפל. ואת זה הוא אומר כדי להגיד אחר כך, במה הוא כן יטפל. בעצם ist der Mechaber sich bewusst, als langt dem Lehner nicht mehr wie ראשי פרוקים. בעצם המחבר ידע את עצמו שהוא... לא ידע את עצמו, בעצם ist der Mechaber sich bewusst, מודע, כן? הוא מודע, בעצם המחבר מודע, רגע, זיך בבוסט, זאת אומרת... מודע בעצמו. כן, אני מבין, אבל הפועל כאן הוא על עצמו, זאת אומרת, הוא ידע את עצמו. לא. כשהוא אומר בבוסט, התרגום זה מודע. הוא יודע מה קורה איתו. זין בבוסט זין ביידיש זה מצפון. זה ידיעה עצמית, זה הכרה עצמית. כאשר אברהם יהושע אשל אומר זיך בבוסט, מודע לעצמו.
בעצם המחבר מודע לעצמו, כן? Also der langt dem Lehner שהוא מעניק לקורא, שהוא מגיש- מגיש, לא מגיש. מעניק, הוא מגיש לקורא, nicht mehr, לא יותר, וראשי פרקים, מאשר ראשי פרקים. בדיוק. אז זה מה שהוא עשה עד עכשיו, הוא אומר, כל מה שאמרתי שאני לא מטפל במאמר הזה, כן? אז אני מודע שאני עד עכשיו אני רק הגשתי ראשי פרקים על תולדות תרבות היהודים במאה ה-20, בזה אני לא עוסק. הלאה. Wie schätzt man ob dem רגע, עכשיו, האם מתחילה פסקה? כן. אז אתה צריך להגיד את זה, מכיוון שהוא, ברגע שמתחילה פסקה חדשה, המחבר בכל טקסט, כשהוא מתחיל פסקה חדשה, עובר לקטע אחר של הדיסקורס שלו, לקטע אחר של הטיעונים שלו. אז חשוב לנו לדעת כשמתחילה פסקה, שנגמר דיון אחד ומתחיל דיון אחר. עכשיו, מכיוון שהתחלנו פסקה חדשה, לפני שניכנס אליה, האם יש שאלות עד פה? אנא, יאיר, לא, הכל ברור. שלמה, מילים שלו, הסברתי מספיק. הכל ברור? כן. ובלה עוד לא הגיעה. לא. לא, עכשיו. ולא ישירה, היא לא טלפנה אליך או לא כתבה לך לא. אוקיי. ממשיכים. פסקה חדשה. Wie schätzt man ob dem Geschichteleben wird von התקופה? אוקיי. איך מעריכים או איך עומדים את סיפור החיים או את ההיסטוריה של תקופה? Geschichteleben wird, יש פה מונח עם 3 מילים. איך מעריכים dem Geschichtelebenswert, ככה כתוב, איך מעריכים את הערך של חיי תקופה. איפה אתה רואה את הערך? Geschichtleben זה סיפור חיים. אמרת, אתה קראת מילה בשם ורט? כן. תקרא עכשיו את 3 המילים ביחד. Geschichtleben wird von התקופה. זהו, Geschichtelebenswert. הוורט זה הערך, כן? ורט זה הערך, כן. לא, הבנתי, סליחה. הלאה. הוא משתמש פעם אחת במילה תקופה ופעם בהפכה. אפוכה, לא הפכה. עין ביידיש זה תמיד כן. למה הוא עושה את זה? למה הוא עושה את זה לדעתי? הוא עושה את זה מתוך שיקולים סגנוניים, לא לחזור תמיד על אותה המילה, כדי שזה לא יהיה משעמם. אבל יש עוד סיבה. תקופה ואפוכה זה לא אותו דבר. ברגע שמחבר מיומן, שמכיר את השפה על בוריה, ברגע שמחבר משתמש בסינונימים, במילים נרדפות, צריך להסתכל האם הוא עושה את זה מתוך שיקולים של דיוק. מכיוון שסינונימים זה לא אותה מילה, אלא יש תמיד במילים שהם סינונימים, יש הבדל קטן. תקופה זה מתוך העברית תקופה. אפוכה
יש לזה גוון של תקופה היסטורית, כן? כי תקופה לבד יכול להיות תקופה בחייו של אדם, תקופה בלימוד של אדם, אבל אפוכה יש לו הגוון ההיסטורי. אז הוא השתמש באפוכה כדי להדגיש את הצד ההיסטורי, והוא השתמש בתקופה, כן, כדי לעשות פריודיזציה של ההיסטוריה היהודית. ממשיכים שלמה. מתבוסר מות מתבוסר מות מסט מן קולטור. עם מה מודדים תרבות? כן, אבל אחרי ווסר יש איזה מילה? מוש, מם א' סמך. אז לא הבנתי. כתוב שם מתבוסר מסט מן קולטור. עם איזה אמת מידה מודד? סליחה, לא, אני לא שמעתי את הקריאה שלך. האם כתוב מתבוסר מוס מסט מן קולטור? כן. עכשיו תתרגם. עם איזו אמת מידה מודדים תרבות? בדיוק. זוהי השאלה המרכזית במאמר הזה. הוא בהמשך ידבר איך אתה מודד את ערכה של תקופה, איזה מידה, איזה קטגוריה, איזה מושגים אתה משתמש בהם כדי להגיד מהי הערך של תקופה. זוהי שאלת המפתח במאמר הזה. תמשיך. קטע חדש. זאת אומרת, רגע, אתה מתכוון לפסקה. פסקה חדשה, כן. בוא נשתמש במונחים מקצועיים. אם אתה אומר קטע, אני לא... לא. פסקה חדשה. בבקשה. Der Minig ist in der modernen Welt, als man schafft, ob at Kufe Leute ihr kulturellen Progress, Leute der Qualität von den Büchern und der Zoll-Universitäten, Leute die künstlerische Öftuen und weiß בלה נכנסה. שלום, ערב טוב. וויס רק תגיד רגע שלמה, תגיד לבלה הפסקה החמישית, איפה אנחנו עומדים? אנחנו בעמוד לפני הטקסט יש את הספרה אחת, ואז יש 1, 2, 3, 4, 5 שורות, בשורה החמישית אנחנו נמצאים, אנחנו עוד מעט גומרים את הפסקה השנייה. איך מתחילה הפסקה הזאת? Der Minig ist, המנהג הוא. בלה מצאת? כן, כן. אוקיי. איפה אנחנו? חידושים. תתחיל לתרגם, שלמה, תשמע מה שאני אומר. תתחיל לתרגם מה שקראת, 2-3 מילים. מי דר מינג איז? Der Minig ist, המנהג הוא, in der modernen Welt, בעולם המודרני, אז man schätzt ob... לא מן, עין ביידיש, זה תמיד... לא, זה א' זין. סליחה? אז מנשצת. אז מנשצת. אתה אמרת מן, מם עין נון זה מן. אז מן, לא, סליחה, אתה צודק, הטעות היא שלי. אז מן שץ שעומדים או מעריכים שץ אופ
התקופה שמאריכים תקופה, לא ihr kulturellen Progress. לא, רגע, לא ihr kulturellen Progress. המנהג הוא בעולם, אומר אברהם יהושע השל, בעולם, זה לא מה שהוא יעשה, אבל הוא אומר, אצל הלא יהודים בעולם, המנהג להאריך תקופה היסטורית, זה לויט, לפי, כן? הפרוגרס התרבותי, קולטורל פרוגרס, לפי ההתקדמות התרבותית. רגע, לפני שאתה ממשיך, אני רוצה שיהיה ברור, אברהם יהושע לא הולך להאריך את התקופה בעם היהודי לפי זה, אבל כמו שהוא עשה בפסקאות הקודמות, הוא אמר על מה הוא לא ידבר. עכשיו הוא אומר איך הוא יאריך, זה הוא יגיד אחר כך, לא כמו שאצל עמים אחרים. עכשיו, כשאתה תמשיך לתרגם, הוא יפרט כיצד אצל עמים אחרים מעריכים תקופות היסטוריות, הוא לא יאריך בהמשך בצורה כזאת. מה שאתה קורא בהמשך עכשיו, איך עמים אחרים מעריכים תקופות היסטוריות. והשם מסתייג מזה. תמשיך, 2, 3. לא der Qualität von die Bücher, הערכה היא לפי האיכות של הספרים. זה אצל העמים. הלאה. Und der Zoll Universitäten ומספר האוניברסיטאות. נכון. לא די קינסטרלישה אויפטואן, אני לא יודע מה זה קינסטרלישה. מה זה קווינסטלר? מה זה הקווינסטלר? אומנותי. כן. אויפטואן, אמרנו הישגים. קינסטלרישה אויפטואן, ההישגים האומנותיים אצל עמים אחרים, מעריכים ערכה של תקופה, גם על פי ההישגים האומנותיים, לא אצל היהודים, זה הוא יסביר אחר כך. מה עוד? Und Wissenschaftliche וידע במדעים, כן. חידושים בוסזנן in ihr aufgekommen, וחידושים שאליהם הגיעו. חידושים מדעיים שעלו באותה התקופה. יש פה נקודה? כן. אוקיי. פסקה חדשה. כן, אני אבקש מבלה, אני רוצה לקדם, כי היו לנו קצת בעיות להתחיל, אני רוצה לקדם, אז אני רוצה שבלה תקרא, כדי שהעניין ילך יותר מהר. בבקשה. Mir jeden, die erste Ume in der Welt, was hat ungeheuben, nicht nur zu vernotieren, nur euch abzuschätzen und zu mischbeten deures, schätzen ob Tkufes, Leut an anderer Kriteria. עד פה. כן. 2 מילים 3 ותרגום, כן. מיר יידן, אנחנו יהודים, שלא כמו העמים האחרים, כן? Die erste Ume in der Welt, האומה הראשונה, העם הראשון בעולם, כן.
was hat angehäuben, asher hechelu, כן, nicht nur zu vernotieren, ich weiß nicht, wo es ist, vernotieren, מה זה note באנגלית? note, point, לרשום. נקודה. לרשום. כן? אוקיי. פרנוטירן לרשום. כן. פרנוטירן לרשום, אוקיי. אז הוא אומר, האומה הראשונה בעולם, וסוטונגיו עם פרנוטירן. Nicht nur zu vernotieren, nur euch רגע, תרגום. החלו לא רק לרשום, כן. nur euch abzuschätzen und zu mischbeten deures. כן. אלא גם abzuschätzen, להעריך, קודם היה לנו שץ, כן. כן, שץ זה אוצר, abschätzen להעריך. כן? abschätzen, להעריך. und zu mischbeten deures, ולשפוט דורות. כן, עד פה אני רוצה שנתעכב על המשמעות של מה שהוא אומר. פה אברהם ישוע אשל אומר משפט, שהשאלה אם זה נכון ולמה הוא אומר את זה. הוא אומר, אנחנו האומה הראשונה בעולם, הוא נשמע כמעט כמו ביבי, אבל הוא מתכוון ברצינות. אנחנו האומה, למה אני אומר ברצינות? כי ביבי אומר שאנחנו אחרי הקורונה, ויש מי שחולק עליו בין המומחים במשרד הבריאות. אבל פה אברהם ישוע אשל רציני מאוד, ונראה מה הוא אומר פה, האם זה תקף מה שהוא אומר. הוא אומר, אנחנו האומה הראשונה בעולם, אשר לא רק התחלנו לרשום, אלא גם לשפוט דורות. זאת אומרת, אם אני מתרגם איך שאני מבין, מה שאברהם ישוע אשל אומר כאן, אנחנו האומה הראשונה בעולם שהחלה לרשום את ההיסטוריה של הדורות וגם לשפוט אותה. ועכשיו אני שואל את עצמי ואתכם, למה הוא מתכוון והאם הוא צודק? אם אני מבין מה שקראת עכשיו בלה, הוא טוען שאנחנו ההיסטוריונים, אבל לא רק ההיסטוריונים, גם אלה שהתחילו לרשום את ההיסטוריה של העם, אבל גם לשפוט את ההיסטוריה. יאיר, רגע, לאט, ניתן לכולכם להתבטא. יאיר, מה אתה אומר? כן, אנחנו האומה הראשונה אנחנו כתבנו את התנ"ך, ובתנ"ך יש גם בהחלט שפיטה. יש נבואה. אברהם ישוע אשל כתב דוקטורט ב3 כרכים על הנבואה. יפה. אנה, מה את אומרת? האם העם היהודי, כמו שאומר אברהם ישוע אשל, הוא העם הראשון שכתב את ההיסטוריה שלו וגם אמר, שפט אותה? אני לא הבנתי, הכל בעברית, סליחה, זה שואל. לא הבנתי מה את אומרת. מה לא הבנת? בעברית, זה שואל, פרופסור. את השאלה אנה לא הבינה. שאלה, כן, לא הכל. אוקיי, אז אני אסביר עוד פעם, כי אני רוצה שאת כן תבין. במה שבלה קרא עכשיו, כן. אני אומר שמה שאני מבין, אברהם ישוע אשל אומר שהעם היהודי הוא העם הראשון שכתב את ההיסטוריה שלו, וגם הביע את דעתו, האם ההיסטוריה הזאת, מה היא? הוא שפט אותה, כמו, האם זו היסטוריה
טובה או לא טובה, אבל בעיקר העם היהודי, אומר אברהם יהושע אשל, הוא הראשון בעולם שכתב את ההיסטוריה שלו. מה את חושבת? האם זה נכון? כן, זה נכון. בסדר, ענית על השאלה שלי. בלה, מה? זה קצת ככה מהמותן. כמו שהעיר אמר קודם, באמת עם ישראל כתב את התנ"ך, התנ"ך הוא, יש בו הרבה היסטוריה והרבה ביקורת גם. נכון. על התנהלות של העם עצמו, של המנהיגים שלו, סיפורי קורח, כאילו יש המון, אבל אני לא יודעת אם אנחנו הראשונים. אני זוכרת מהלימודים שלי בתיכון, איך גרשון שיינמן, המורה לתנ"ך, לימד אותנו שבעצם הרבה מסיפורי התנ"ך מבוססים על סיפורי גילגמש והחוקים. כן, אבל נביאי ישראל לא קיימים בגילגמש. נכון שיש יסודות, כן, והשפעות מתרבויות קודמות, אבל דוד המלך ושלמה המלך וכל המיתולוגיה היהודית, יש לה ודאי שורשים, ונכון לימד אותנו המורה שלה, אבל ההיסטוריה היא היסטוריה של העם שהתיישב בישראל, זאת אומרת, זו היסטוריה יהודית. ועובדה שהאולד טסטמנט, כמו שהנוצרים קוראים לו, כן, הוא הבסיס שעליו, כן, נבנתה הנצרות עם ה-New Testament. זאת אומרת, אפשר להגיד, ואני חושב שמבחינה זאת, אברהם יהושע אשל, כפרופסור לתיאולוגיה, ודאי צודק, זה אחד הבסיסים, התנ"ך של התרבות המערבית. וכנראה שזה מה שהוא מתכוון. אבל את שלמה עוד לא שאלנו מה הוא אומר. מה הוא חושב? אני חושב שהוא צודק, ולראיה אני אביא פסוק מהסיפור של נוח. כתוב, כן. נוח איש צדיק היה בדורותיו. כן. ואז רש"י שואל שם, מה זה בדורותיו? אז הוא כותב שם שיש שמפרשים את זה לשבח, ויש שמפרשים את זה לגנאי. זאת אומרת, אילו היה נולד... יש שיפוט. מה? אילו היה נולד בדורות אחרים, אז הוא בכלל לא היה צדיק תמים. ואילו, כיוון שהוא נולד בדור של אנשים חטאים, אז זהו... ואחרים אומרים, לא חשוב, שוב, יש לך כאן הערכה של הדור של נוח. יפה. אני חושב שיש לנו הסכמה כוללת של כל משתתפים בזום כאן, שככה צריך להבין מה שאברהם יהושע אשל אומר. ואני רק מוסיף, שאברהם יהושע אשל, בדוקטורט שהוא כתב, יש אפילו תרגום לאנגלית, The Prophets, כן? בשלושה כרכים, הוא אחד המומחים כתיאולוג, כן? להיסטוריה של העם היהודי ולתרבות, וזה כנראה מה שהוא מתכוון. בלה, תמשיך. אז ob zu schätzen und zu Mischbitten deures, schätzen ob Kufes Leut an andere Kriterien. תרגום. אז שצן אופ זה בערך כמו אופ צו שצן, אותו דבר? ודאי, זה זמן עובד. זאת, העם הזה שכתב את ההיסטוריה ראשון בעולם ושפט את הדורות, אז זאת אומרת, יש לו מיומנות, יש לו מין DNA, טוען אברהם יהושע אשל, שהרי אם זה נכון שהעם היהודי הוא מהראשונים שכתב את ההיסטוריה של דורות וגם שפט אותם, זאת אומרת שזה אני מוסיף, זהו עם עם מודעות עצמית, זהו עם שלא רק
חי את חייו, אלא יש לו דעה כיצד הוא חי את חייו, ומה היה הערך של החיים האלה, והאם צריך תיקון או לא, כן? איך הוא מעריך את עצמו. כן? כן, טוב. לא התענן דרר קריטריה, לפי קריטריונים אחרים. אז פה בא העניין. אומר אברהם ישוע, שקודם אמרתי איך עמים אחרים מעריכים תקופות, אבל היהודים שהם עם שיש לו מודעות עצמית, הם מעריכים תקופות לפי קריטריונים אחרים. ואברהם ישוע אשל גם כמחבר מיומן, מכין פה את הקרקע כדי להיכנס לקריטריונים שהוא חושב שצריכים להעריך תקופות אצל העם היהודי, מהם הקריטריונים האחרים. תמשיכים. Mir schätzen ob Leut dem, wie viel Gleitert לא, גלייטרט, לא. Geleitertkeit, es ist voran in dem Leben von Erfolg. ראו, עד פה. עכשיו הוא מתחיל לפרט את הקריטריונים אחד אחרי השני. מיר שצן אופ, הוא נכנס לתוך הקריטריונים. אנחנו מעריכים לויט, לפי, ובא עכשיו הקריטריון הראשון. תקראי עוד פעם. גלייטרטקייט. מה זה גלייטרטקייט? מי יכול לעזור? בסדר. אני ציפיתי שלא תדעו, מכיוון שהמילה, אם אני אומר לא יתרווסר, מה אני מתכוון? לויט מה? לא לויט, לא יתרווסר. מים זקים, טהורים, נקיים. גלייטרטקייט, הייתי מתרגם את זה, טוהר, כן? אוקיי. טוהר, על ידי סילוק כל דבר של טומאה, כל דבר שמכער, כן? זוהי מילה ביידיש ידועה, אבל שלא תמצאו אותה בדיבור היומיומי. למה? אני משער, כי לייטרן, הכוונה היא... לייטרן זה גם כלילות. איך? כלילות. לא, זה לייכט, אתה שוכח את החף, אין לזה שום קשר לכלילות. לייטרן, כן, זה לנקות ולטהר. גלייטרטקייט, הייתי אומר, טוהר. מה הכוונה לטוהר? אנחנו, לצערי, בימי בחירות, לא עוסקים בטוהר. אנחנו חושדים בכל פוליטיקאי, ובכל מצע פוליטי, ובכל אמירה, ששם מעורבים, איך קוראים לזה? סיגים, דברים לא טהורים. גלייטרטקייט זה טוהר. אוקיי, אז תתרגמי עכשיו, בלה, את מה שקרה. כן, שלמה זה, כן, רוקד. מארי. סליחה. כן. הנה. כמה טוהר כן. יש, es ist voran in dem Leben von Erfolg, כמה טוהר יש בחיים של עם. אוקיי, רגע. הקריטריון הזה הוא לא קריטריון קל.
אנחנו כאנשים בתקופה המודרנית, במאה ה-21, הורגלנו ששום דבר לא טהור. אני לא יודע אם אתם מסכימים איתי. בפסיכולוגיה, כן, כל אדם יש לו אינטרסים מהצד, בכלכלה, כן, אז הכלכלה הקפיטליסטית יש לה אינטרסים מהצד, לא רק ה-well-being של כל אחד. בספרות יש לנו ספרות שמתארת משברים וחוסר תואר בחיים, בכל דבר. מה זה תואר? תואר, אתם מכירים אדם שאפשר להגיד עליו שהוא אדם טהור? ביום היוולדו. ביום היוולדו. ביום היוולדו, אבל אחרי מותו כאשר מתארים את הגופה. כן. כן. זאת אומרת, מה אתה אומר, יאיר? אני אומר, בשתי ההזדמנויות האלה, לידתו ופטירתו. כן, אבל בספרות אנחנו כן מוצאים דמויות טהורות, ובדרך כלל מייחסים את זה לפנטזיה או לאידיאלים, אבל הרבה פחות למשהו שקיים במציאות. תשימו לב שאנחנו מרוב שאנחנו חיים בחיים המציאותיים של המאה ה-21, אנחנו הפסקנו לשאוף לתואר. לא יודע אם תסכימו איתי. כל דבר שאנחנו חושבים או כותבים או עושים, אנחנו כל כך משוכנעים שאנחנו עושים או חושבים על ידי זה שאנחנו מערבים דברים לא טהורים. התואר בתודעה שלנו כאנשים מודרניים במאה ה-21, אנחנו מרגישים שהוא קיים אולי בספרות, אבל אפילו לא בעצמנו, לא בחיים האישיים שלנו. איך אומרת זוגתי שתחיה, שאני תמיד מכריז עליה כאחת המחדשות של השפה העברית, כשהיא כועסת עליי, אז היא אומרת, אתה תחממן, כן? איך אומרים בעברית נכונה? תחמן? תחמן. אז היא אומרת, אתה תחממן. אנחנו עושים מניפולציות גם כשמדברים עם הזולת, לובשים מסכות כשמופיעים בפומבי, מדברים מן הלב בלי כל חישובים. רבותיי, אנחנו הרבה פחות טהורים ממה שאנחנו חושבים, כי התקופה המודרנית, אני לא יודע מה היה בדורות שלא חייתי, אבל אני עוד מעט, אם אני אמשיך לפרש את מה שבלה תרגמה, ארוץ לבית הכנסת להכות על חטא לא רק ביום הכיפורים. Okay? תחשבו על עצמכם, בכוונה או שלא בכוונה, עד כמה שאנחנו מתוכנתים להכניס חישובים לא טהורים בכל מה שאנחנו עושים, לא מרוע לב, אלא מתוך הרגל. האם מישהו חולק עליי? לא, אני חושב רק שצריך להכניס כאן את ביבי לתוך המשוואה הזאת. טוב, זה לא קשה, אבל אני מדבר על עצמנו, לא על... בתור מונה או בתור מכנה משותף? לא, תשמע, זה פעם ראשונה שבה מופיע ראש ממשלה ואומר משהו, ואתה לא בטוח האם הוא משקר או שהוא קיבל שוחד כשהוא אמר את זה.
שלמה, באמת תעזוב את ביבי, לא בגלל שאני לא רוצה להיכנס לוויכוחים פוליטיים. אני לא מדבר על פוליטיקאים, אני מדבר על עצמנו. מה אתם אומרים על מה שאני טוען שכל אחד מאיתנו, כן? מתוך הרגל בהיותו בין המאה ה-21 והתקופה המודרנית, לא יודע מה היה בעבר. אנחנו בסקאלה מאוד נמוכה בתואר מה שאנחנו עושים, אומרים או כותבים. מה אתם אומרים על זה? יאיר. כן, אני מסכים איתך. כן, אתה מסכים עם אברהם יהושע השל, כי אני בכוונה מנגן על המשפט הזה אצלו, מפני שאצלו זה דבר בסיסי שעליו הוא בונה אחר כך את המאמר שלו. מה אומרת אנה? אם הבינה מה שאני שואל. אני בשקט, ולי בפולין זה אותו דבר, זה... we have the other background, the Jewish, now you have in Israel, so... למשל... אנחנו כולנו מפולניה, ככה או אחרת. נכון. באמת קפוצה מפולין, נכון. אנחנו גם כולנו מהמאה ה-20 ומהעולם המודרני. בסדר, אז אנחנו יכולים להמשיך. הקריטריון הבא. בלה. כן, איפה אנחנו? אוקיי. Wie viel geistige Substanz es steckt in sein Tagtäglichkeit? תרגום, עוד קריטריון שעוד מעט ננתח אותו. תראו, אברהם יהושע השל כותב פה בצורה שאף אחד לא כתב. יש לו גישה מאוד מעניינת לדעתי. כן, תראו. רגע, אבל אני צריכה להמשיך את המשפט, תכף תראה למה. אוקיי. Das heißt, wie viel Metaphysik ist eingesappt in sein Geschmies? אוקיי. עכשיו החצי הראשון, כן. כן. כמה חומר רוחני... לא, תחזרי על הטקסט ביידיש ואז... Wie viel geistige Substanz es steckt in sein Tagtäglichkeit? תרגום. כמה חומר רוחני נעוץ... זה לא חומר, רגע, סובסטנס, זה בדיוק ההפך מחומר. מהות. כמה מהות. אוקיי. כמה מהות רוחנית נעוצה ביום-יום שלו? תשימו לב, כמה מהות רוחנית תקועה ביום-יום שלו, רבותיי. ביום-יום, כאשר כל אחד מאיתנו רץ להרוויח את פרנסתו, כאשר כל אחד מאיתנו עסוק בלקדם משפחה ולחיות בזוגיות ולחנך ילדים ולרוץ עם הטמפו המשוגע של החיים המודרניים. יש לנו זמן להכניס מהות רוחנית ביום-יום שלנו? תשמעו את הרדיו, תשמעו על מה מדברים יום-יום, על אונס, ועל מה לא, שזה כל כך רחוק מגייסטיקה סובסטנס ביום-יום. אם שומעים את החדשות, אין שם שום גייסטיקה סובסטנס. ואם יש משהו שמתקרב לגייסטיקה סובסטנס, אבל רחוק עדיין מזה, זה בא בסוף החדשות באיזה אייטם, מישהו שכתב שיר, כן, איזה, כן, משהו זנב של החדשות. אוקיי, עכשיו החצי השני, שבלה אומרת, ובצדק שזה מסביר למה הוא מתכוון בחצי הראשון. תחזרי על החצי השני ביידיש וניתן. Das heißt, wie viel Metaphysik... לא, רגע. את לא מוורשה, מה זה das heißt? דלת היי. מוורשה. אני מסורקרבית, נו, מה ורשה?
כן. Sosnovic זה לא פולניה. אוקיי. Das heißt, wie viel Metaphysik ist eingesetzt in sein Gashmias? תרגום. זאת אומרת, כמה מטאפיזיקה, כמה דברים שהם על חומריים, כן. is eingesapt. eingesapt, ספוג בפנים. ספוגים בגשמיות שלו. אוקיי. צריך פה להסביר את המילה מטאפיזיק, אף על פי שכולנו מכירים את המילה מטאפיזיקה. כן? Wie viel Metaphysik ist eingesabt in sein Gashmias? רבותיי, אני אגיד דבר עצוב, בלי להגיד שמות. כאשר אני מסתכל סביבי, זה בדידי הווה עובדה, אני מדבר על הניסיון שלי. כאשר אני מסתכל סביבי, בלי שמות, ואני אומר, כמה מטאפיזיקה ספוגה בגשמיות שסביבי. שום מטאפיזיקה. ומה הכוונה למטאפיזיקה? האם בכלל אנשים שסביבי, אם אני אקרא להם את המשפט הזה, כמה מטאפיזיקה יש בגשמיות שלכם, הם לא ידעו על מה אני מדבר. הם יגידו, מטאפיזיקה? מה זה? איזה בובמייסס אתה מדבר עליהם? ולהיות יותר קונקרטי. תלכו לכל מי אני לא אומר שאין כולם, תלכו לכל מי שנמצא במדעי הטבע. חלק מהאנשים, ואני אומר את זה על סמך ניסיון, הם לא יודעים מה זה מטאפיזיקה, הם לא מבינים מה זה. כי מטאפיזיקה... מה זה מטאפיזיקה? I was studying מטאפיזיקה. את למדת מטאפיזיקה. כן, כן, קצת, כן, בפילוסופיה. אוקיי, אבל האם מה שלמדת בפילוסופיה זה חלק מהיום-יום שלך? האם המטאפיזיקה משחקת תפקיד ביום-יום שלך? In your daily life? אנה. אנה? כן, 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 אני פה, אני חושבת. מטאפיזיקה, אני חשבתי לפני שאני לא צריכה מטאפיזיקה to study, but in all the question when I start to study in תנ"ך, גם בתנ"ך וגם all the study in the school, the Jewish school, the religion, when we have lecture, we needed this. So I start to study in separation because everywhere we can. רגע, את אומרת, when I studied in the school, I need it. We need it. כן. מה זאת אומרת we need it? למה הייתם צריכים את זה? Because to understand many things, everything is going through the metaphysica. אוקיי, בסדר, ענית לי. אני רק אומר... סליחה, בישיבה, גם בישיבה, שלי, אומרתי, gave the example to the Levinas, for example, to other philosophy, always we was touching the metaphysica, so I needed to study. בסדר, ענית על השאלה שלי. בעצם מה שאת אומרת, זה שמי שעוסק ביהדות, לא יכול בלי להתייחס לכל מה שקשור למטאפיזיקה.
אבל נכון. תאמינו לי רגע, תאמינו לי שבחברה הישראלית, הרבה ישראלים יהודים, אני לא מדבר על דתות אחרות, הרבה יהודים ישראלים, אם תגידי להם שבשביל יהדותם הם צריכים להבין מטאפיזיקה, או לפחות ללמוד אותה, הם לא ידעו על מה אתם מדברים. אוי. כן? נכון, אוי זאת המילה. אוי, זה... עכשיו, העניין הוא, אנחנו עוסקים כאן באברהם יהושע השל, ואני חוזר בפעם השלישית, הוא תיאולוג. אברהם יהושע השל טוען, במשפטים האלה שקראנו, שכדי להבין את היהודי המזרח אירופי, ובכלל את התרבות היהודית, בלי מטאפיזיקה, אי אפשר לדעת מה זה יהדות. וזוהי הסיבה שהרבה ישראלים יהודים לא מתעניינים ביהדות, כי הם חושבים שזה לא רלוונטי. אוקיי, ממשיכים בלה. רגע, עוד שאלה. אני מנסה לפתח את זה, כי זה דבר יסודי כדי להבין את המאמר. אוקיי, עכשיו אני רוצה עוד שנגיע לדעה משותפת כלשהי, למה מתכוון אברהם יהושע השל כשהוא אומר מטאפיזיקה. יאיר, מה אתה אומר? מטאפיזיקה זה נקרא שהוא יהיה המשמעות יותר מילולית, זאת אומרת, אם פיזיקה זה טבע, אז זה דברים שמחוץ לטבע. דברים שהם מעבר לטבע או לעולם. אוקיי, שלמה? אני חושב שהוא פשוט התכוון פה לרוחניות, זה הכל. כי הוא שואל, wie viel Metaphysik ist eingesabt in sein גשמיות? זאת אומרת, כמה רוחניות יש בגשמיות שלו. כן, אבל אז השאלה היא, מה זה רוחניות לפי דעתך? תראה, אם אנחנו מדברים על איזשהו ספר שאני או אתה קראנו, זה רוחניות. ואם אנחנו מדברים על איזו ארוחה טובה שאכלנו, זה גשמיות. אוקיי. רוחניות זה נקרא משהו שמחוץ לחוקי הטבע. כן, כן. זאת אומרת... יאיר, אני מקבל כל מה שאתם אומרים, זה בסדר. בלה, מה את אומרת? אני בעיקרון מסכימה עם הדברים שאמרו חבריי. אוקיי, בואו נמשיך, בסדר. נראה את זה מתפתח אחר כך יותר. כן, אצלו. Für uns ist Kultur der Lebensstil von Erfolg. תראו. בשבילנו, מי זה אנחנו? uns, die Jiden, כן. Jiden, תרבות היא אורח החיים של עם. הייתי מתרגם סגנון החיים. סגנון החיים של עם. מה אומר כאן אברהם יהושע השל לפי הבנתי? הוא אומר, בשבילנו היהודים, כן? איך הוא אמר? קולטור, תרבות. כן, תרבות. כן? קודם היה מטאפיזיקה, עכשיו תרבות זה סגנון החיים של עם. של עם היהודי. עכשיו, סגנון חיים של העם היהודי, תשימו לב, הוא לא אומר את זה עדיין במפורש, אבל סגנון חיים של יהודי, מה הוא היה במשך דורות? דת. קיום, המילה דת היא כללית מדי, קיום מצוות. כן. למה אני אומר קיום מצוות? מכיוון שמצוות הם אופן התנהלות בחיי היומיום. זה דבר אחד.
אבל סגנון חיים יכול להיות עוד כמה דברים, והוא אחר כך יפרט עוד יותר. הלאה, בלה. Mir meisten Kultur Leut dem, wie weit lebt das Volk, nicht nur Yechidim, Leut der Nussach von an Eibiker Lehre. עד פה. Mir meisten Kultur, אנחנו מודדים תרבות, Leut dem, לפי איך שוויבית, לפי כמה רחוק, כן. לבט דוס פולק, חי אותו עם, כן, ניתנור יחידים, לא רק יחידים, כן, לויט דר נוסח פונן אייביקר לרה. לפי הנוסח של לרה זה תורה? תורה. כן. כן. תורה נצחית, אייביקר לרה. זהו, אז יש לנו כאן עוד מושג שהוא מכניס, תורה נצחית. אני רוצה להסביר שאברהם יהושע השל איננו פריצ'ר, הוא לא מטיף, הוא באמת מתכוון לנתח את הערך של התרבות היהודית. אז הוא אומר, אנחנו מודדים תרבות לפי איך שעם חי ביומיום שלו, לא יתאי ביקרלרה, לפי תורה נצחית. תורה נצחית. על איזה תורה הוא מדבר? על תורת משה? אז פה תפסת אותי באמצע המשפט. משה רבינו. תורה נצחית. הוא לא אומר תורה נצחית במקום להגיד תורה. הוא אומר תורה נצחית. הוא מתכוון לתורה, אבל הוא מתכוון מעבר לזה. וזה מתחבר עם המילה מטאפיזיקה. כמה מטאפיזיקה יש בחיי יום-יום. אני חושב שכתוב במשפט הבא. רגע, אנחנו נגיע למשפט הבא. אבל מה שהוא טוען זה עמים אחרים, אולי יש עמים אחרים, אבל העם היהודי כעם, לא רק כיחידים, חי לפי תורה שהיא תקפה מעבר לזמן מסוים, או לדור מסוים, או לתקופה מסוימת. וזהו העניין המטאפיזי. עד כמה, זה הפירוש שלי, עד כמה יש אמיתות אבסולוטיות שהן מעל ומעבר למודות ולסגנון של תקופות. באיזו מידה יש תורה שמתכוונת לאמיתות אבסולוטיות שלפיהן ראוי לחיות. תראו, בארגנטינה יש שיר מאוד מפורסם, כל מי שייכנס לגוגל ימצא אותו, אני אומר את זה בספרדית, כמה שורות, por 4 días locos que vamos a vivir. Why we are going through 4 ימים משוגעים שעלינו לחיות ונמות, הבה נשתולל, הבה נהנה, זאת לא תורה נצחית. ענה, את יודעת ספרדית? כן, אבל זה לא ספרדית, זה ספניש. זה מה? אני, נורמלי, כל, the Italy I know from my childhood, but the Spanish was studied, but not Sfaradim, Spanish. יש תורשים דומים בין איטלקית לבין ספרדית. אוקיי, ממשיכים. בלה. ויפל פנימייס לא,
ויפל תמימס, לא תמימות. לא, פנימיות. פנימיות. ויפל פנימייס, כן. ויפל פנימייס, רחמונס, שיינקת ונקדושה, זיינן פרן, אין טוג תגלכן לבן פונפולק. סימן שאלה. כן, אז פה יש עוד כמה קריטריונים שכמובן כל מילה פה היא קריטריון, וכמובן שלא ניכנס לפרש כל אחד, כי המילים האלה, כל קריטריון הוא עולם ומלואו ומושגים כלליים, שכל אחד צריך לחשוב איך מפרשים את זה. ויפל פנימייס, פנימיות, זה קריטריון, כמה פנימיות יש ביום יום של עם. בואו נראה, אנחנו עושים סיבוב, יאיר, איך היית מפרש את המילה פנימיות? פנימיות. כן? תראה, הקהילות היהודיות היו מאוד עוזרות לאנשים עניים ומסכנים. הוא כאן מדבר על האיכויות של העם היהודי. אני זוכר בבולוניה, שהייתי שם כמה שנים, כן. הייתה איזו משפחה, אז הקהילה דאגה לה, שום ילד, שום אחד מהקהילה לא יכול היה להתמוטט. יש איזו דאגה, וגם הגויים היו... אבל זה יותר על הרחמונס, יאיר, זה לא כל כך על הפנימייס. לא, תני ליאיר לדבר, כל אחד יגיע תורו. כן, יאיר, תמשיך. כמה פנימיות, זאת אומרת, כמה פנימיות הוא מתכוון אולי מחשבה, איכות. כן, זה לא פשוט. אני בכוונה עושה סיבוב, כי זה לא פשוט, אבל אברהם יהושע השל מתכוון לדבר, פה הוא מדבר בשפה חסידית, והוא בא ממשפחה חסידית. כדי להבין למה הוא מתכוון כשאומר פנימייס, אנחנו צריכים ללכת לחסידות, אבל לא נעשה את זה עכשיו, אני רק הצבעתי על זה. אוקיי, אז היה לנו פנימייס. בלה, מה הוא... רחמונס זה מה שאמרתי, שתמיד היה, בכל גם בבודפסט אני זוכר שהיה איזה בית אוכל תמחוי, שאנשים באו ואכלו שם ולא שאלו אותם אפילו מי הם. כן, התחשבו בזולת. וקדושה ובחיי יום-יום של עם. זאת אומרת, כל האיכויות האלה של יופי, של פנימיות, של רחמנות, של קדושה ושל עזרה הדדית ושל תחושה של אחד בשביל השני ואחד בשביל כולם, האיכות הקהילתית והעזרה לזולת. אוקיי. זה גם דברים שהופכים גם לעם. כן. פנימיות, מה הקריטריון הבא בלה ביידיש שם? רחמונס? רחמונס, שאני חושבת שהעיר התייחס בו להכל, כן. כן, לא, אני יודע שהוא יתייחס להכל, אבל אני רוצה להתעכב על כל אחד. רחמונס, כולנו יותר מסכימים על המשמעות של הדבר, להתחשב בצרות של הזולת ולעזור. הקריטריון הבא? שיינקייט. זה דבר קשה מאוד. איך אתם תוכלו לפרש את אברהם יהושע השל, כמה יופי יש ביום-יום אצל עם. כן? יופי זה מושג מאוד חמקמק. ואני שוב אומר שאם מישהו היה צריך לפרש את אברהם יהושע השל בצורה אדוקה והדוקה, כן? היינו צריכים להיכנס למקורות של עברו, ולא רק עברו, החסידי. מה בא אחרי שיינקייט? וקדושה, קדושה. וואו. המילה קדושה, אם אתם אומרים אותה היום, בסביבה החברתית שלכם, האם מישהו מסכים איתי שיצחקו לכם בפנים?
שזה המצאה רליגיוזית שלא קיים. מה זה קדושה, רבותיי? זה לא פשוט. במילון של פרופסור מלמד, כן? אני בכוונה מתכוון למילון של מלומד באוניברסיטה העברית, שיוצאים מילון על השפה העברית בגמרא ובמדרשים. הוא מגדיר את המילה קדושה ככל דבר שהוא נפרד ושונה מן החול ומן היום-יום. ופה אברהם ישועאל אומר כמה קדושה יש בה יום-יום. הוא כאילו אומר תרתי דסתרי, שאם זה נכון מה שפרופסור מלמד אומר, שבמקורות העבריים שלנו, קדושה זה כל מה ששונה ונפרד מהחול ומהיום-יום, בא אברהם יהושע השל ואומר, אנחנו מעריכים תקופות והערך שלהם, גם על פי כמה קדושה קיימת ביום-יום של העם. אני רוצה להתעכב רגע על המושג שיינקייט. כן. כי עולה אצלי השאלה, האם הוא מתכוון לאסתטיקה? כאילו, על איזה יופי הוא מדבר? לא. אני חושב שהוא לא מתכוון לאסתטיקה, והשאלה היא, הוא כנראה מתכוון לאתיקה. היופי שבאתיקה. שבהתנהגות בעצם. נכון. כך אני חושב. אבל תשימו לב, שאברהם יהושע השל מכניס אותנו לקריטריונים כיצד להעריך תרבות, לכיוון לגמרי אחר מאשר איך שעמים אחרים מעריכים תרבות. ואני אתן לכם דוגמה קונקרטית על ההבדל לקראת סוף הפגישה שלנו. 3 דקות. אני חשבתי, לפני שהתחלנו היום את הפגישה, כיצד אני משלב בפגישה ספר שגמרתי לקרוא אתמול, ספר מרשים, אבל לא ראיתי איך הוא ישתלב בלרן יידיש וליידיש ליטרטור אונליין. אבל עכשיו זאת ההזדמנות. אני מזכיר לכם שאנחנו מדברים כיצד, למה מתכוון אברהם יהושע השל על הארכת תקופה בעם היהודי על פי מידת הקדושה ביומיום שלו. הספר שגמרתי לקרוא הוא דוגמה של ההפך, של חוסר קדושה ביומיום מכל זווית שנסתכל עליה. הספר הוא אוטוביוגרפיה בצרפתית, אני קראתי את זה בתרגום לעברית, תרגום מצוין, של דומיניק דונה כנראה, ביוגרפיה של אמיל אג'אר, או במילים אחרות, כן, מה שמו אמיתי, אתם זוכרים? אוי, קראתי ספר של 400 עמודים. משהו עם גימל, אני לא זוכרת. כולם היו בניי. לא כולם היו בניי. לא. זה שקיבל פרס גונקור פעמיים, כאשר לפי הכלל אסור, אם אתה מקבל פעם ראשונה בצרפת פרס גונקור, אסור לך לקבל פעמיים.
אבל הוא קיבל פעמיים, מכיוון שהוא תחמן, עשה מניפולציה, נו, אבל מה שמו? משהו עם ג' אבל אני לא זוכרת יותר מזה. רבותיי, זה שכתב כל החיים לפניו, כלב לבן, סופר מפורסם שמתוך 30 הספרים שהוא כתב, 12 לפחות תורגמו לעברית. כן, יש לי בלקאוט רגעי. אני זוכר עד השיעור הבא. לא, אני אנסה עוד שנייה, כן. וואי. כנראה שאף אחד מכם לא קרא. אולי זה רומן גרי? רומן גרי, בדיוק. אמרתי ג' לא. רומן גרי, ב30 הספרים שהוא כתב, שמו האמיתי, כן, הוא בן של אמא יהודייה, שמו האמיתי זה רומן קצב, כנראה מלשון קצב. הוא נולד ברוסיה, אבל את ילדותו מגיל 3 עבר בווילנה, ואחר כך בוורשה, ואימו הייתה שחקנית בצעירותה, והייתה פרנקופונית, והביאה אותו לצרפת. ושם הוא גדל, הוא למד בתיכון בניס, שם הוא גדל, ושם הוא הפך לאדם, גם לסופר מפורסם, גם לנציג, לקונסול של צרפת בכמה מקומות, גם בארצות הברית, גם במקומות אחרים, לפוליטיקאי, גם זה שעושה סרטים, כן? כתב את הליברטו של כמה סרטים וגם ביים אותם, וכל הספרים שלו, כן? אם להגדיר את זה בצורה כללית, כישרון אדיר, אבל כל הספרים שלו עוסקים בחיי היומיום ללא קדושה. הוא לא ידע. אני בביוגרפיה הזאת, 400 עמודים, לא זוכר עמוד אחד שהמושג קדושה, הוא ידע שהוא יהודי, כן? והוא אפילו יכול להיות שהוא ידע יידיש, כן? הוא ידע הרבה שפות, הוא ידע גם רוסית ופולנית ואנגלית וצרפתית, כן? הוא הדוגמה של מופרדות גמורה בין קדושה לחיי היומיום. את הפרס השני של גונקור הוא קיבל מכיוון שהוא שאף להיות מפורסם בכל מחיר ובכל ימי חייו, ואז הוא המציא סופר, והוא הגיש לפרס גונקור ספר, 3 ספרים שלו, אחד חתומים על ידי אמיל אז'אר. עכשיו תראו, גרי ברוסית, כן? זה ציווי של תבער, של בעירה, ואז'אר זה ברוסית, פוז'אר, כמו שפוז'אר זה שריפה, אז'אר זה גחלים לוחשות. הבאתי אותו כדוגמה, ואני אסיים ואגיד שסופר איפה שהקדושה קיימת ביומיום, אולי זה אהרון צייטלין, צאצא של הורים מחב"ד, אשר בשירתו בעברית ובכתיבתו ביידיש
הקדושה, זאת אומרת המטאפיזיקה, התורה הנצחית של הגדרת היהדות כתורה נצחית, היא קיימת ביצירתו. הייתי אומר, כן, רומן גרים מול אהרון צייטלין, זה הדוגמה של שתי אנטיפודות של סופרים מאוד מוכשרים, כל אחד בתחומו. זהו, אנחנו היום סיימנו. שלמה, אני לא יודע אם אתה צריך ללחוץ על משהו כדי להפסיק את ההקלטה. אני אבדוק את זה. ואני מודה לכם. אני מבין שאברהם אשל הוא לא קל, אבל הוא מאוד חשוב לדעתי ומעניין. אז להתראות ביום שני. להתראות, תודה שלמה, תודה פרופסור. ביי ביי. תודה. להתראות, תודה בלה. ביי. ויאיר. להתראות. ביי. היי. אלישבע dijo, שנייה, אני צריך לעשות ליב.